תל אביבית, קבוצה של צירי חירות, מה שנקרא אז, החליטה להקים גרעין ולהתיישב בשומרון. וכיוון שבאותה עת היה כל הקמה של יישוב התבצע באמצעות אחת התנועות המיישבות, אז לתנועת משקי ביתר הוצע להצטרף ולהקים גרעין כזה, ואז מי שהעלו בפניו את הרעיון זה היה יאיר ניב. שר החקלאות וההתיישבות באותה תקופה, אריק שרון, פנה דרך דקל, שהיה אז סגן השר, אליי, אם אני מוכן לארגן גרעין שיקים יישוב באחד מששת המקומות האלה. אנחנו התארגנו בהתחלה 60 משפחות, לאחר מכן הצטרפו עוד צעירי חירות, הגענו לכ-180 משפחות, קראנו לעצמנו גרעין תגר. אני חושב שאותם 15 משפחות שהגיעו לכאן היו בעצם מנוף להקמת היישוב הגדול. אין ספק שאילולא אותם אנשים, הרבה משפחות היו מפסיקות להאמין שאכן הפרויקט שנמשך זמן די רב, משנת 81 עד האכלוס בשנת 86, תקופה של 6 שנים, היו צריכים לשמור על קשר ועל אמונה שאכן הדבר הזה קום יקום. יישוב צור יגאל, הוא נקרא על שמו של יגאל כהן, חבר הכנסת יגאל כהן ז"ל. אבא שלי נולד במושב תל עדשים, דור שלישי בארץ הוא היה, ופועלו העיקרי היה בתחום החקלאות וההתיישבות בארץ ישראל. הוא היה חבר כנסת, הוא נפטר בקדנציה החמישית שלו. הוא היה אז יושב ראש הלובי של יהודה ושומרון בכנסת, אחראי להרבה מאוד מההתיישבות בתקופה ההיא באזורים האלה. וכאשר הוא נפטר והתחילו להקים את היישובים, את יישובי הכוכבים, אז החליטו, פעלו במסגרת מפלגת הליכוד, יצחק שמיר, להקים יישוב על שמו וקראו לו צור יגאל. אלמונים הננו למעטים וסביבנו אימה וצלמוות כולנו גויסנו לכל החיים משורה משחררת המוות. את השם שבחרנו לכוכב יאיר בחרנו על שם יאיר שטרן, יאיר אברהם שטרן, שהיה מפקד הלח"י, כוכב בגרמנית זה שטרן, יאיר שטרן כוכב, כלומר מכאן נגזר השם הזה. בנוף הבתים
מהישנים אשר היו צילי בימי ילדות. חלפו הרבה שנים, חלפו הרבה שנים. נוף הבתים כבר מתפורר וקירותיו נעלמים. חלפו הרבה שנים, חלפו הרבה שנים. בגן העדן של ילדות אשר היה בורח, הייתי חלק מהנוף, היום אני אורח. בגן העדן של ילדות אשר היה בורח, הייתי חלק מהנוף, היום אני אורח.